קודם כל נגיד תודה ליניב הרכז וגם לצוות הטכני, אף אחד לא שם עליהם בינתיים, בואו ניתן להם את הכפיים. טוב, אולי אתם זוכרים אותי חלקכם מטקס יום השואה 2015? אני מקווה שיהיה יותר מצחיק הפעם. כן. טוב, אני עולה ל-י"ב. אני עולה ל-י"ב, 12 שנה בבית ספר, מוזר שם, מוזר שם. מישהו כאן היה פעם בשיעור מתמטיקה? אתם עדיין לא הייתם בתקופה של בית ספר בכלל? שיעור מתמטיקה, לפעמים אתה נקלע לשם בתור תלמיד, נכנס השיעור כרגיל, מורה, תלמידה, מורה, לוח, שולחן, אתה כמו כל שיעור, מצייר ציצים במחשבון. שיעור מתמטיקה רגיל לגמרי. גם מחשבון לא היה לכם? בסדר. דור שונה, זה במובן לגמרי. אז אתה מתעסק בשלך, לרגע פתאום אתה שומע קול שקורא לך, אתה שומע פתאום נדב, נדב, ואתה מרים את הראש את הקולית שזאת המורה, קוראת לך. עכשיו אתה קולות שהיא רוצה לך את הציצים במחשבון, אתה לא מקשיב לה. אז אתה רוצה לשחק אותה קול, לשבור טיפה את הקרח איתה. אז אתה רוצה להגיד לה משהו כזה כמו מה קורה מותק? רע. אבל אתה תמיד מתחיל לגמגם בשלבים הזה ויוצא לך תמיד אני את פונה אליי? פונה אליי? ואז היא שואלת אותך תמיד, זה שאלות גם הזויות כמו משהו כזה, נדב מה דעתך על שאלה 17? מה את רוצה שאני דרג אותה ביילפ? שאני אעשה לה לייק בפייסבוק? שאני אעשה האשטג שאלה 17 הפציצה? מה זה מה דעתי על שאלה 17? מה ניצדי צרפתי בכוכב נולד שאני אמור להביא את דעתי על שאלה 17? מה זה הסכסוך הישראלי-פלסטיני שאני צריך להביע עמדה על שאלה 17? מה אני רביב דרוקר? אני בכלל בעד החזרת שאלה 17 לירדנים, אין שאלה 17, אין פיגועים. תודה. אבל אחרי כל הקטעים האלה אתה מבין לרגע. שזה לא הבעיה בך, שמה דעתך על שאלה 17? זה מה דעתה? היא אוהבת את שאלה 17. אבל היא מתביישת להודות בזה, שישפטו אותה. היא רוצה לשאול אותך בשביל ש... לראות איך אנשים יגיבו, כדי שהיא והשאלה יוכלו לצאת מהארון. אז את יודעת מה? אני משתין על שאלה 17, שאלה 17 מחורבנת. אני קראתי היום את שאלה 26, וואו, וואו. זה שאלה, שאלה 9, יואו. לא באותו ענף בכלל, שאלה 9. ואחרי הסבר כזה אני ציפיתי שתבוא משהו כמו, וואו, נדב, אתה לא רק פנים יפות, שהייתי מתה שתצא איתי, אבל בגלל הפרשי הגילאים אסור לנו. אתה גם ממש צודק. שאלה 17 היא שאלה ממוצעת ולא פחות, שלא יכולה לספק אותי באמת. יש עוד הרבה שאלות בים שאני יכולה להתקדם איתם. תודה לך, נדב. יודע מה? פאק איתי הפרשי גילאים. נשק אותי, נדב, נשק אותי. וזה לא קרה. זה לא קרה, היא העיפה אותי מהכיתה בזמן שהיא צועקת עליי, את האפס! את הכלום! אין לך פטמות סימטריות! שרשתינו לך בחומוס! ואני מבין את זה. אני באמת מבין את זה. מרוויחה משכורת של מורה. קשה. אז בואו נדבר טיפה על תלל. טיפה על תלל. אז תלל. מה זה תלל? מי שיודע? טל? נועם? את יכולה לענות? את אצבעת. מה זה? טל ואל. יפה. טל זה הגשם הראשון בבוקר, ואל זה? אלוהים. יופי נועם. אז עכשיו טל זה גשם הראשון בבוקר ואל זה אלוהים. אז מה שיוצא בסוף שליובלים יש איזה שוגר דדי אמריקאי ולנו יש גשם בבוקר ודתיים. זה אופי של פסיפס קהילתי שרון שני בנה, האפליה עדיין קיימת. האפליה עדיין קיימת, האפליה של משגב על תלל זה כמו האפליה של השמש לאשכנזים. זה גודל האפליה. ליובלים יש מסבסד אמריקאי, אשכרה. ליובלים יש מסבסד אמריקאי ולנו יש קאובוי שאחראי על התקציב.
דודו מנור עדיין כאן? לא? אהו, אז הוא לא ישמע, זה לא משנה, לא צריך גם. אז נמחיש, נמחיש. יוחאי, אתה נורא דומה לדודו, אנחנו נמחיש. אז זה מה שאני רציתי להפנות לדודו, שהרס לי את הקטע בינתיים, שאנחנו בעולם חדש, עולם מודרני. למה שלא תהיה גבר מטרוסקסואל? למה אתה נתקע עם הדמות של השריף המסוכס הזה? באמת. בפגישה הבאה של התקציבים, תבוא, תבלי טיפה את השפתיים, באמת, תלבש טיפה בגדים צמודים, תעשה משהו עם השיער שלך, ג'ל חובובה או משהו, תסדר אותו טיפה, תבוא פרש. איך אתה חושב שרקפת קיבלה מגרש חדש? אז בואו נמצא גם לנו שוגר דדי אמריקאי, בואו נמצא גם לנו, כי בסופו של דבר מאחורי כל יישוב יפה עומד אמריקאי ציוני מצליח. תודה רבה. אבל רק שנייה, רק שנייה. לאבא שלי היה אתמול יום הולדת, ואני רוצה שנעשה משהו בשבילו, שבספירה שלי, בשלוש, כולם צועקים לו, מזל טוב ליאור. סבבה? רק שנייה, תמונה, שיט. שלוש, ארבע. מזל טוב, אבא. תודה רבה. פרנדי, חשבתי על זה, ואנחנו צריכים שיפוץ בבוגרת. פריטי, נמנה צריכה שיפוץ. תסתכל על הקירות, אני רוצה לשים עליהם מראות, ככה שכל פעם שאני אכנס, אני אראה את עצמי. לא נראה לי אם יסכימו. מי? עבד? לא המראות. אוי, שפרדי, פרדי, במקום להצחיק פה את כל החבר'ה, תוציא דף ותרשום את כל מה שאני אומרת לך. תרשום, תרשום. חדר פעילות ליהוד בטניקים. אבל פריצ'ה, את בטניקים עוזבים. אתה רואה? כבר חסכנו. ותוסיף מקלט. למה מקלט, פריצ'ה? למה מקלט? ואם תהיה מלחמה, או חס וחלילה, מסיבת טבע, מה אז נעשה? עזבי את המקלט, אם כבר צריך נייר טואלט. אין לנו כסף למותרות. פריצ'ה, נמאס לי לגב עם הצד מפסח, די. תגיד לי רגע, כמה נשאר לנו מהתקציב? פריצ'ה, נשאר לנו 2 נקודות בכרטיס היישובי, נו, באמת. נו, ומה אפשר לעשות עם 2 נקודות? אפשר למתוח ביניהם, קו ישר. אני לא מאמינה. טוב, אז נוותר על השיפוץ. למה לוותר על השיפוץ? למה את כזאת קטנת אמונה? משך כדור סנוקר במקומך, אני לא מבין את זה. מה אתה מציע לעשות? יש לי רעיון. נו? נמכור חומוס ומהכסף נשפץ את הבוגרת. אתה גאון, פרדי. פשוט גאון. ומהכסף של החומוס נקנה ספות אדומות שיתאימו לסגול של הקירות. אין סגול של הקירות. הקירות הסגולים בבוגרת. הם כחולים, פריצ'ה, הקירות כחולים. אני לא מאמינה. פרדי, יש משהו שמעולם לא סיפרתי לך. אני עיוורת צבעים. את עיוורת צבעים? כן. אז יש משהו שמעולם לא סיפרתי לך. מה? אני אתיופי.